תשמע, יגאל, אני נפגשתי לפני קצת פחות משנתיים עם ארגון שמאל שמייצג כל מיני קצינים בכירים לשעבר. באמת חלקם אנשים, רובם ככולם, אנשים עם הרבה זכויות בביטחון, אנשים יקרים, למרות שלא מסכים איתם. ישבתי איתם והם התחילו עם הסיסמאות העבשות שלהם, וכמובן דיברו עלינו שאנחנו משיחיים. אמרתי להם, תגידו, אתם תמכתם באוסלו, תמכתם בוואי, תמכתם בנסיגה מחברון, תמכתם בנסיגה מרמת הגולן, כי אמרתם עכשיו בשאר אסד, עוד שנייה, לפני שהוא מת, הגיע, חפז. לפני שהוא מת, הגיע בשער אסד, אמרתם, הוא רופא שיניים, גולש באינטרנט, עכשיו צריך לתמוך בנסיגה מהגולן, קיבלנו שם את דאש, ותמכתם בגירוש, אתם תמכתם בהתכנסות, אתם תומכים בנסיגה אחרי כל מה שמתפוצץ. אמרתי להם, תגידו, מה שקוראים לנו, קוראים משיחיים, אולי הכוונה לכם, אתם משיחיים, כי אתם ממשיכים באותם דברים, כאילו לא קרה שום דבר.